שבת עזה, מה זה פה שבת עזה ואיפה הייתם בשבת עזה? אנחנו כאן עדיין, מוצאי שבת, פרשת שלח והדרגנים פתח תקווה, הם המושבות. באנו כאן כדי לפנות אל הציבור ולומר בואו תהיו חלק מהפעילות של תנועת נחלה, של גרעיני ההתיישבות לעזה, של מאות המשפחות שנרשמו להתיישבות בעזה, של התנועות, של כל הגופים שפועלים כדי שעזה, שהיא חלק מנחלת שבט יהודה, תהפך להיות עזה יהודית, אם לא מובן המילה. והנה פגשנו כאן באלפים שתומכים, שמתלהבים, נוער, אתמול מאות בני נוער באו לשמוע את אליהו ואותי בנושא הזה של התיישבות יהודית בעזה. תשובת המשקל הנכונה לסיטואציה שנוצרה אחרי 7 באוקטובר, והתשובה האמיתית, התיישבות שווה ביטחון. אליהו, מה אתה אומר על הדרגנים? קודם כל מברך את דניאלה על כל העשייה המבורכת הציונית והיהודית שלה. ודבר שני, התיישבות יהודית שווה ניצחון וגם ביטחון. התיישבות יהודית זה תמונת המצב מול אויב. הם לא רוצים אותנו על הקרקע הזה, תמונת הניצחון הוא לקחת מהם את הקרקע הזה. בשביעי לעשירי יצאו מאדמה שלהם להרנוס נשים יהודיות, תמונת הניצחון לבנות מקווה על אותם אדמות לטובת נשים יהודיות. תמונת הניצחון הוא שבשביעי לעשירי יצאו משם לרצוח את היהודים, צריך לבנות בית כנסת בעזרת השם על אותם אדמות. תמונת הניצחון שווה התיישבות יהודית, ומוסיף, תמונת הניצחון שווה ביטחון. כמה שאנחנו גונסים באדמות, כמה שאנחנו מחזקים התיישבות יהודית, אנחנו זוכים בעומק אסטרטגית, אנחנו מתקדמים קדימה והם הולכים אחורה. התיישבות יהודית שווה ניצחון וביטחון. תודה רבה.